אנחנו כאן בבית החולים ברזילאי, המראות כאן הם מזעזעים, עשרות הורים מגיעים ומחפשים את יקיריהם שעבדו מתחילת המלחמה. אז מתחילת הלחימה באמת הגיעו לפה מאות פצועים בדרגות חומרה שונות. גם לפני שעה קלה התנהל מצוד אחר מחבלים שתפסו אותם לאחר שהתנהל קרב אש בכביש 4 סמוך לאשקלון. אז עד לכאן נעשה סיכום קצר. מהשעה 4 בבוקר הייתה פה אזעקה בעיר אשקלון, הייתה פה נפילה ישירה בבית, בבית כנסת, ללא פצועים, וגם עוד נפילה שפצעה את אישה כבת 48 שפונתה לפה, לבית החולים ברזילאי במצב קשה. לצד המראות המזעזעים, יש פה גם מראות ממש מרגשים. אנחנו רוצים לצרף כעת את ריקי ואברי מילרר, זוג שהקימו מיזם לפני כ-15 שנה, שמחלקים פה אוכל ושתייה לפצועים ול... עוברים פה בבית החולים. שלום אברמי, שלום ריקי. ברוכה. מה אתם יכולים לספר לנו? איך התחיל המיזם הזה? בואי תתקרבי שישמעו אותך. המיזם הזה התחיל לפני בערך 15 שנה, שבנינו פה את הבית בשביל לארח אנשים שנמצאים פה בשבת. זה התחיל במשהו מאוד מאוד בקטן, אירוח בבית, בשבתות, בחגים, מי שאין לו איפה להיות, איפה לאכול, איפה לישון, ועושים את זה אצלנו בבית. וזה התפתח והתפתח, והיום זו עמותה מאוד גדולה, עם עשרות מתנדבים, עם אמבולנס, עם משרד פה, ומערך של, ש, שנותן שירות למאושפזים, לבני משפחות שנמצאים. פורק כתוב ושמחת. אנחנו בחרנו את השם הזה לעשות שמח בכל דרך. אנחנו גם קונים תרופות לאנשים, מחזקים אנשים, אתה יודע, בדיבור, עגלה שמסתובבת, כל כמה עגלות שמסתובבות בחלקות אוכל, והשאר... אני מתאר לעצמי, בגלל המלחמה מגיעים לפה מאות פצועים, זה מגביר, ואתם חושבים איך לפתח את זה. אני רואה פה, אני מסתובב בבית החולים, אני רואה פה עשרות עגלות עם הרבה מתנדבים שמחלקים אוכל לפצועים. בואי תספרי לנו. כן. בימים האלה אנחנו מתגברים את העגלות שלנו שנמצאות כל יום, כל השבוע. מתנדבים כבר פונים אלינו, יש לנו מערך מתנדבים גדול מאוד, אז בימים אלו המתנדבים פונים אלינו. אנחנו משנים לפה מאפים, שתייה חמה 24 שעות, ופשוט המתנדבים באים, לוקחים את העגלות, מציעים, שתייה חמה, מאפה, קצת חיוך, לראות מה צריך, אם יש דברים מיוחדים. אנחנו פה לכל מה שצריך. ואתם גם נותנים דלת פתוחה בשבתות, לפי מה שאמרתם. נכון. הדלת הפתוחה כבר הרבה שנים. אחרי שכבר הדלת הייתה פתוחה לרווחה, צירפנו לה עוד ועוד פעילויות פה. אנחנו כל הזמן עושים פה בתוך ברזילאי, בוקר, לילה, מתי שצריך. אנחנו מלווים גם אנשים לאורך האשפוז שלהם ועוזרים להם אחר כך גם. כל מה שצריך ויכול לשמח אותם, אנחנו פה בשביל לחזק את החולים. בטח בימים כאלה קשים, אנחנו מתגברים. עם ישראל איתנו, מכירים אותנו, באים להתנדב ביחד איתנו, להטות שכם למען עם ישראל. מה שנשאר זה להגיד לכם תודה רבה, ואתם נפלאים. עוד מילה. דבר ראשון, אני חייב לציין שהנהלת הבית רפואה, אנחנו קוראים לזה בית רפואה, אגב, הרבי מלובביץ' ביקש שנקרא בית הרפואה ולא בית חולים, כי זה בקושי מרפאים בו, חולים נהיים בבית, באים לפה. אז יש לציין שההנהלה איתנו ודואגים לנו, והעירייה נתנה לנו עכשיו שטח מאוד גדול לבנות פה בית הכנסת אורחים מאוד גדול, 3 דונם מחוץ, ממש מחוץ לגדר, ואנחנו רוצים לגדול ושזה לא במלחמות, שזה יהיה בלידות ודברים משמחים. תודה, תודה לכם על הדברים הנפלאים שאתם עושים. אז אם כך, אמיר וליטל, אנחנו נחזיר את השידור אליכם הישר מבית החולים ברזילאי, בתקווה לבשורות טובות.